רגע, מימרה מהיום יום, זה זין באדר ב', אחר כך נדבר קצת אולי המשך מה שדיברנו פעם שבוע שעבר, וגם כמובן בהקשרים של הפרשה ושל פורים. יש פה, אומר הרבי ככה, שהולכים ברחוב צריך לחשוב את דברי תורה במחשבה או בדיבור, תלוי, מותר לפי דין לדבר שם דברי תורה, כי לפעמים יש מבואות המתונפים וכדומה, אז במחשבה זה בסדר. אבל כשהולכים ואין עסוקים את דברי תורה, אומרת לו האבן, עליה הוא דורך, גולם, מה אתה דורך עליי? מה אתה יותר חשוב ממני? עיקר מחשבתו של האדם, עיקר האדם, מותר האדם מן הבהמה העין, כי הכל האוויר, ואז נשמה הטהורה. אז יכול להיות שצריך להשתמש בגשמיות, יכול להיות להשתמש בחומריות, לדרוך על האבנים. היא עומדת ותלויה בעובדה שאתה מפעיל את הדעת שלך. היי, מה עושים בפורים שאנחנו מפקירים את הדעת עד אלה לדעת? שאלה על פורים. דין מיוחד. טוב, אנחנו פותחים השבוע, השבת את ספר ויקרא, את פרשת הקורבנות, את ספר הקורבנות. וכולם כמובן, גם ראשונים, אחרונים, ועד ימינו אלה, יש לנו כאב בטן, עולים, הנושא של קורבנות. בכלל קורבנות נשמע לא טוב, ודאי קורבנות בהמה. לקחת עכשיו עוף, חיה, פרה, כבש, בגלל שאתה בא לך, קורבן נדבה, או בגלל שחטאת, מה השם הבעל חי? לקחת חיים כי אתה יכול? קודם כל, זה לא קושייה במקום של צמחונות או טבעונות, כי גם צמחים, אם אין לנו הרשאה מהקדוש ברוך הוא, גם צמחים אסור לאכול. גם צמחים יש כוח הצומח. מה? כן. אלא מהי? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שהמדרגות בנויות ככה, לשימו לב שהמדרגה העליונה יותר ניזונת וגדלה בעקבות המדרגה התחתונה. הצומח ניזון מהדומם, החי מהצומח, והאדם מהחי. וכמו שאף אחד לא אומר שהצומח, כל אחד ברור לו שהחי צריכים להיות ניזונים מהצומח. אף אחד לא אומר אחרת. נכון? למה? כי ככה הטבע. כמו שלא תגיד לצמח, לא להיות ניזון מהאדמה והממינרלים. זה ככה. לכן, בצורה פשוטה, ברור שהאדם יכול להיות ניזון מן החי. האם יש מעלה להיות צמחונים? משמע שיש, אבל לא זה הדיון של המחשב. זאת אומרת, אני לא רוצה לדבר מהמקום של לא לקחת חיים של בעלי חיים, כי זה לא נכון. זה סתם, בסדר? זה סתם סדקנות מאוסה. צומח אין לו פחות חיות מהפרה. טוב, אז באמת מה עושים עם זה? איך אנחנו תופסים את נושא הקורבנות? איך אפשר להבין את זה? אז הרמב״ם ידוע אומר שבאמת לא היה צריך להיות קורבנות, ככה משמע מדבריו, שהסיבה שיש קורבנות זה שהקדוש ברוך הוא רצה לדבר בשפה של בני אדם, ועם ישראל בא מתוך עולם של אלילות, שאנשים היו מקריבים, לא בעלי חיים, מקריבים בני אדם. אמר ריבונו של עולם, אני לא מבקש לכם קורבנות אדם, אני מבקש לכם רק קורבנות של בהמות, כי אחרת עם ישראל היה מצליח להתקרב ולעבוד בעבודת השם. אז גם קצת, קיצור, זה לא עושה לנו הרבה יישוב הדעת, בוא נגיד ככה. אבל אני חושב שאם אנחנו נתבונן לעומק, נדמה לי שלא רק נבין את פרשיות הקורבנות, אלא נבין הרבה יותר את עצמנו והרבה יותר את העולם כולו ואת הדרך לחיות פה במציאות. למה כואב לנו וקשה לנו עם קורבנות? בעיקרון כי כשאנחנו מרגישים את המושג קורבנות בעולם, היום, להקריב זה נשמע כמו להפסיד. כמו שלוקחים לך משהו, את
אתה מפסיד משהו, אין מה לעשות, אני חייב, אז אני מקריב, אני עכשיו צריך חודש מילואים. למה? כי ככה צופה ממני, כי אני מבין שצריך להגן על הארץ, כי אני מבין ש... שאין ברירה, ואני... וגם לא נעים לי, וקיצור, זה... לא, מה? בסדר, עושים את זה. גם משתדלים לסמוך תוך כדי, אנחנו אנשים טובים, אבל בפועל אנחנו מרגישים שאנחנו מפסידים. והתפיסה הזאת היא... היא מהווה יסוד מאוד גדול בהתמודדות של כל אחד בעולם שסביבו. ואולי זאת אחת הסיבות הגדולות שאנשים יש להם קשיים מאוד גדולים היום ביכולת להתקשר עם בני אדם, ביכולת להתקרב לבני אדם, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין הורים לילדים, בין ילדים להורים, בין מעסיק למעבדים. כל הקשרים היום הם נתקלים בקשיים מאוד מאוד גדולים, עד כדי כך שמגדירים היום כמגפה מאוד גדולה את עולם הבדידות, את ההתכנסות של אדם עם עצמו. אדם בתוך עצמו הוא גר, אומר המשורר. והסיבה המרכזית היא באמת כשאתה, אם אתה רואה את הקורבנות שאתה מקריב כמקום של הפסד והפחתה, באמת למה אתה צריך את זה? למה לי... נניח שאני רוצה את זה, כי אני, אין לעשות, אני צריך את זה, בסוף אני רוצה להיות נשוי, בסוף אני רוצה שיהיו לי ילדים, אז אני מבין שבשביל זה אני צריך לשלם מחיר. אבל אם אני ניגש ככה לחיים, אז אני באמת אומלל ומסכן, וכל מי שגובה מנחיר, הוא מתסכל אותי, מעצבן אותי, מכעיס אותי, והוא גזלן שלי. זה לא מסובך לראות בילד גזלן. גוזל ממני את השערות שינה שלי, הוא גוזל ממני את הזוגיות שלי. אחד הדברים, אחד הביטויים הכי מרכזיים זה על ילדים שהם גזלנים קטנים. הם לוקחים הכל. ואם רואים את זה ככה באמת, אז אנשים, אם כבר יולדים ילדים, אז אחד או שניים, הילד צריך להתאים למסגרת הכלכלית, הילד צריך להתאים. היום לדוגמה אין זוג. כמעט אין זוג בציונות הדתית. אני אומר את זה כאילו על השולחן. אתם בגיל הזה שאתם עסוקים בבניין הבית. אין זוג כמעט שלא מבקש עם תחילת הנישואים לדחות את ההיריון. זה ממש מגיפה. אני מדבר אתכם על 20 שנה אחורה, זה לא היה קיים. כי אני אומר את הדברים חתוכים, דוקים. לא היה קיים לפני 20 שנה שזוג בני תורה מעולם הישיבות שהיה מתחתן, שהיה עולה בדעתו לבקש דחייה ללידות. ואין הבדל. כל הנשים למדו אז שהתחתנו, היו סטודנטיות, והגברים היו אברכים, ולא היה יותר כסף מהיום, היה פחות כסף מהיום. לא היה דבר כזה, אני אומר לכם, אנחנו כרבנים זו מגיפה. כל זוג, גם פה בישיבה צערי, הוא בא כזה, לא נעים לו כזה, שבוע, שבועיים לפני החתונה, הרב צריך לדבר איתך, אז אני אומר לו, טוב, תביא אותה גם, כי אני לא עושה שיחה הזאת רק לגבר. והוא גם... ברור לי מה הם יבקשו, ברור לי גם מה אני אענה. זה מחלה. אני לא אומר שלפעמים לא צריך. אבל זה שכולם מרגישים, שילד, זה משהו, צריך לעכב אותו, כי הוא תוקע את החיים, זה פשוט הזיה. הזיה, פשוט הזיה. זה פשוט מחלה של הדור הצעיר. תבינו מה אנחנו מדברים. אם פעם אנשים שתוקקו לילדים, היום הוא אומר, לא עכשיו, לא יודע, לא עוזב. עכשיו, זו דוגמה אחת מיני רבות לבעיה שאנשים מאבדים את זה. מאבדים את זה לגמרי. אם פעם, בצורה טבעית, אישה רצתה ללדת, אשתה הרגישה שלידה היא מבטאת את האישיות שלה, ומביאה אותה ידי ביטוי, ואימהות וכו'. היום נשים... קודם כל אחרי לידה היא שבועיים שלוש סלימה שלה. למה? היא לא יודעת איך להחליף חיתו, לא יודעת מה.
איבדו את כל החוש הבסיסי הפשוט, רבותיי, להחליף טיטול, לא צריך תואר ראשון. לא צריך תואר ראשון. הילדות שלי, בנות 12, 10, לאחיינים שלהם מחליפים טיטול. בלי קורס ארוך טווח. ובחורה בת 21, 22, 23, היא לא יודעת. וזה נובע בהרבה מובנים מההרגשה הזאת שאם אני מקריב זה עוצר לי את החיים. זה פשוט נורא בעיה. תדעו לכם, זה נורא בעיה. אין לי לאחרת. אני לא מתערב, מי שרוצה לדחות את ההריונות, אז אני בגדול, בגישה, בתפיסה הלכתית שלי, לא מתערב להם. שידחו. פוך מטבעי, מה טבעי? הכי טבעי זה ילד ילדים. מה זה עסוק? אתה תהיה תמיד עסוק. אין שנייה בחיים שילד, זה כמו מילואים. אף פעם זה לא בטוב. תמיד יש איזה, תמיד. אף פעם אישה לא רוצה להיות שמנה ושיהיה לה בחילות ושהיא תעמיד את עצמה בסכנת מוות בצירים וכאבים ותמיד אתה תרצה לישון לילה ושהילד לא יעיר אותך ותמיד הוא יעיר אותך וסיימת תואר ראשון ואז גם כלכלית אתה בוא לנו מוסד סיימת תואר ראשון ואז מה? צריך להיכנס לעבודה, נכון? אז בהתחלה אתה רוצה להיות מסור לעבודה, נכון? ואז יש קידום. ואז יש קצת לתואר שני. ואז, אגב, אני רוצה להגיד לכם משהו שאולי אתם לא מודעים לו. לוקח זמן להיכנס לרעי. מבחינה רפואית, זוג שמנסה להיכנס להיריון ולא מצליח במשך שנה שלמה, זה עדיין לא בעיה רפואית. זאת אומרת, יכול להיות זוג שלא מונע הריון בשום צורה. עד שנה הוא יכול לא להצליח. וזה לא שעכשיו זוג אומר, הנה, קצבנו, תואר ראשון, כל אחד מאיתנו יש לו עבודה, הכל בסדר, בואו, כנס להיריון. אפשר עוד שנה לחכות עכשיו. זה דבר ראשון. דבר שני, כלכלי. א', לדבר ברמה האמונית. מן די יאיב בני, יאיב מזוני. לא אתה מביא את האוכל, כמו שאתה לא אתה מביא את הילדים. קודש ברוך הוא. דבר שני, זה בדיוק מה שאני אומר. הילדים נהיו חלק מה... זה צריך להתאים לי לתקציב, לסעיף הוצאות. עכשיו, אני לא אומר, בסדר? לפעמים אני... יש משפחות שאני מלווה, שיש להם קשיים כלכליים, אני תומך בהם. אז לפעמים אני גם אומר להם, חבר'ה, בואו, יש לכם 3-4 ילדים, אתם לא מצליחים לגמור את החודש ברמה שכל חודש צריך לדאוג לכם שיהיה לכם חשמל, בואו, נרגע עם זה עכשיו. לפעמים צריך להגיד גם דברים כאלה. אבל תראה לי זוג, נשוי, סטודנטים, שאין להם אוטו. אוטו חייבי. ילד לא חייבי. זוג, שהם זוג סטודנטים, והאישה אין לה בארון 50-60 מטפחות כיסויי ראש. כל מטפחת 100-150 שקל עולה. עשה חשוב לבד. ולא הגזמתי. בין 30-50 זה אישה נורמלית. לא מדבר איתכם אנשים מוגזמות. אז 50 כיסוי ראש, רק 100 שקל, בזול, כאילו, פרגנתי לך. 100 שקל, זה ליום חול. כמה זה יוצא לך? 50 כיסוי ראש מהבילון, מה עכשיו? 100 שקל. לא, זה פריט האופנה. הלוואי שאשתך תראה בזה פריט אופנה ולא תעשה בלגן אחר כך שהיא תרצה להוציא צמות ופאות וקוקיות ועניין. זה תיתן לה, כמה שיותר תיתן. כן יש מקום קצת לשנות, לדחות, כאילו, לא, לא מתאים, צריך רגע לבנות יותר את זה. היה קו פרשת המים, אני יכול להגיד, אני לא רוצה להגיד את השם של הבן אדם
שאמר את הטענה הזאת לפני 20 שנה, פרסם אותה, שזוג צריך לבנות את הזוגיות שלו לפני שהוא יש לו ילדים, ואז זה נהיה אופנה. אם אתם לא מרגישים שאתם יכולים להיות זוג, אל תחתנו. אל תחתנו. יש זוגות, אופן, יש זוגות שאני מזהה אצלהם שיש בעיות, אז אני אומר, חבר'ה, בואו, קודם כל, תקחי גלולות, אני לא יודע מה, בואו, לא צריך לסבך את העולם יותר. נכון? אז באופן טבעי, זוג, אני מתחתן, ועל דעת זה שיחיו באושר ואושר. לפעמים קוראים דברים, כן? אבל באופן עקרוני, אם הזוג בריא, בנפשו ודעתו, קשיים יהיו. אגב, חלק מהנקודה פה, יש יותר קשיים כשלזוג אין ילדים. כי אז הם אחד בתוך השני, אין להם מה להתרכז. אז הם מוצאים מקרניים אחד השני. כשיש ילד שהוא שואב הרבה אנרגיה, אז הזוג, אני אומר... יש כאילו לבטל את הזוג, כאילו, האנרגיה, כאילו... מה זה זוג? זוג זה... הסיבה היחידה בעולם להתחתן, על פי תורה, זה כדי לבנות בית. בית זה הורים עם ילדים, זה להקים משפחה. אני לא אומר בוא נפתח לך שעון ובוא עכשיו, לא, אני רק אומר מה שקורה היום, תבינו, אם זה היה בריא אז זה היה מינונים ואיזונים. אני אומר לכם, אנחנו מדברים הרבנים של ישיבות, הרבני קהילות, מה שאני אומר לכם עכשיו זה אני אומר לכם זה גורף מדן ועד אילת, כל העולם, כל עולם הישיבות, כל הציונות הדתית, כולם, 95% בתחילת הנישואים ממשיכים לקחת גלולות וכולי, לפחות לאיזה חצי שנה, שנה קדימה. זה לא הגיוני. אנחנו היינו טומטמים, אתם החכמים כאילו. מה ההבדל? מה קרה? קרה שאיבדנו איזשהו מין טבעיות פשוטה של רצון. יש לזה הרבה הרבה סיבות, חלקם גם לא קשורות אליכם. בדור הזה מפחידים אתכם, כל זוג שהוא מגלה שהוא בהיריון הולכים לטיפת חלב, דבר ראשון נותנים סט של איזה 40-50 בדיקות למחלות אפשריות לילד. הוא עוד לא בגודל של אפונה, כבר נותנים לאישה רשימה שהיא צונחת במקום מרוב לחץ. 50 אפציות שכולם נגמרות במוות בייסורים. ותעשי בדיקות לזה וזה וזה, ושגעים, באמת, מאוד מאוד מלחיץ. הרבה סיבות, אני לא אומר שלא. טוב או רע? מה? טוב או רע? מה טוב או רע? עשו כל הבדיקות האלה. טמטום גמור. טמטום גמור, שומר פתעים השם. אני עוד לא ראיתי פעם אחת, פעם אחת, אני אולי 25 שנה מלווה זוגות, שהרופאים צדקו. פעם אחת, שזה נגמר באמת ילדה עם המון פגמים שנפטרה בגיל חצי שנה, ילדה נולדה פגומה מאוד מאוד, עם המון המון פגמים, שום דבר למה שהרופאים אמרו לא היה. הכל היה דברים אחרים. וזה נגמר בטרגדיה, אבל כל מה שאמרו לא קרה. אני אומר לכם, לא כי... זה לא סיפורי בבות, בכלל לא, אני לא במקום של... אני הפוך מלהגיד, הכל יהיה בסדר ועד שמו לא רופא, ממש לא, אבל עובדתית. אמר לי, מנהל מחלקת אולטרסאונד בבית חולים שערי צדק. הפרופסור לאולטרסאונד. הבן אדם, זה המומחיות שלו בעולם. לראות נשים בהיריון באולטרסאונד, בסדר? אין מספר אחד. שערי צדק זה... כל היום... הוא אמר לי, אחוז הטעויות של רופאים. באולטרסאונד 95%. אומר לי, כרב, אם באים לך אנשים עם בדיקה, אומר לך, תקשיב, לפי הבדיקה הזאת, הילד השם ירחם, לפני שבדקו אותה שלוש רופאים, בשלוש מכשירים שונים, ואחד מהם לפחות זה יהיה אולטרסאונד בתלת ממד, אל תקבל את המסקנה. אם שלוש רופאים שונים, בשלוש מכשירים שונים,
ואחד את הגנם, אמרו את אותה מסקנה, אמר לי, תתחיל לחשוב מחדש. לא אני אמרתי, רופא אמר, מומחה הכי גדול, לאוטרסאונד. בדיקות בדרך כלל, הן מגבירות את ההיסטריה ואת החששות, למה? כי חלק מהבדיקות זה מה שנקרא בדיקות סקר. זאת אומרת, סטטיסטית, הילד יצא דפוק. יכול להיות שלא, יכול להיות שכן, אי אפשר לדעת. מה אתה יוצא מהבדיקה הזאת? כלום, שום דבר. אמיתי, אין משהו בדוק. אז למה עושה את הבדיקה הזאת? שאלה אם זה בסוף, בסופו של דבר, מונע מהרבה מקרים לקרות, או שכאילו, כנגיד כמו תרופות ודברים, כמה שאומרים, זה לא טוב, התרופות זה לא טוב, בסוף זה מעלה תוחלת החיים. תראה, עוד פעם, עוד פעם. אני לא מדבר עכשיו גדול על העולם, מדבר על הזוג. הרבה זוגות באים אליי. אני שואל מה הרקע המשפחתי, הגנטי של שני הצדדים, מה גיל הזוג, מה כמה מספר הלידות, יש הרבה דברים, משתמשים בסטטיסטיקות. ואז צריך להחליט מה עושים. יש הבדל בין בדיקות שהן בדיקות מוחלטות. התוצאה היא ברורה, כן או לא. הבדיקות שמה שנקרא בלשון הרפואית, בדיקות סקר. סטטיסטיקה. אני לא נגד בירורים, אבל בירורים מושכלים. בסדר, יש לנו ברפואה מתקדמת דברים נפלאים, ולפעמים זה באמת מונע דברים שאפשר לטפל בהם אפילו במהלך היות האדם עובר. שאלו את הרב יוני, הוא מבין את זה. כן, יש פה דקות מקורות לסל בוקר על זכור. בקיצור, אין בזה דברים חדים וחלקים, אבל אני אומר לכם בוודאות, ברוב המקרים, סתם שתראו, 99.7% מהלידות וההריונות במדינת ישראל, זה סטטיסטיקה ברורה, זה מדע מדויק, 99.7% מסתיים בלידה תקינה בילד בריא ואמא בריאה. זה נתון שמאוד חשוב להבין אותו. 99.7% זה הכי גדול, זה הכי הרבה בעולם. אז יש 0.3% שזה לא עלינו נגמר בצורות אחרות. יש. אני גם יודע לספר סיפורים כאלה. אבל זה מאוד, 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 מאוד נדיר. זה קורה, דוגמה, אין? יש נשים שלא עלינו ולא עליכם, לא עליכם מישראל. אחרי לידה יש תסחיף שומני שמגיע לריאות והורג את האישה. זה קורה בין פעם לפעמיים בשנה במדינת ישראל, ואז זה מופיע בכל התקשורת. זה טרגדי. אשתו של חבר שלי ככה נפטרה. זה טרגי מאוד. אבל בואו, יש מאות אלפי לידות בשנה. יותר סביר שאדם ימות בנות דרכים. וכולם עולים על ההגה. אומר לכם, יש פה סיפורים, אפשר לספר כל ה... כל היום וכל הלימור סיפורים, רק מה שקרה פה, בישיבה הקטנה שלנו, עם מספר הבוגרים והאברכים, מספר הסיפורים בהריונות ולידות, שרופאים אמרו דברים שלא היו ולא נבראו, נקודה. יש פה משפחה שכל ילד שלה, ההורים, הרופאים אמרו, הילד הזה, הוא יהיה עם תסמונת דם, הילד הזה יהיה כזה, והילד הזה יהיה כזה, כל המחלות ששם מצרים נותבו לילדים האלה, זה הילדים הכי מתוקים, הכי חכמים, שאני מכיר עבר. ואמרו עליהם, והוכיחו באותות מופתים, עשו אוטרסאונים, עשו זה, ועשו פה, ועשו זה, מה זה דיונים? חבל הזמן. והמשפחה הזאת שבאמת הילדה נפטרה, גם גנטי מאוד מאוד נדיר, שברמה של 5 כאלה בעולם, שהמומחית הכי גדולה בארץ לגנטיקה טיפלה במקרה הזה ולקחה את המקרה לכל העולם לכנסים, ברוב זה היה מקרה נדיר. ואז היא אמרה לה, אמא, לא צריכה לדעת, אני יכולה לדעת יותר. כי אין אפשרות לבדוק, גם גנטי שאין אפשרות לבדוק אותה. לעלות עליו לפני. ועליי האישה. סיפרה לי את זה, אמרתי, טוב, התקשר לרופא. התקשרתי לפרופסור הזאת. מאוד נחמדה, מסבירה לי בארוך, בסדר, הבנתי, יאללה, קדים. מה המסקנה? אמרת לי, אי אפשר לדעת. אמרתי, אני מצוין, אי אפשר לדעת. תיאורטית, זה כל כך נדיר,
זה גם יכול להיות המקרה האחרון במשפחה הזאת. אז זה היה שקט בקו, היא אומרת לי, וואי, לא חשבתי על זה. אמרתי לה, אוקיי, אז זה בסדר להגיד להם ש... הם יכולים ללדת? כאילו, היא לא... אז היא אומרת לי... כן, אבל לא שמעת את זה ממני, כי בסוף היא לא רוצה תביעות. למשפחה הזאת יש 6 ילדים. ברצף, כולם בריאים ושלמים. מה? באמת אתם... סתם, סיפור מפה. אז אני לא אומר, צריך, מה שצריך לבדוק, אבל יש להבדיל בין... קיצור, לא, זה לא הנושא שלנו, רק צריך לדעת שבסופו של עניין, כל הטענות האלה שאני רוצה לבנות את הזוגיות שלי, לא בונים זוגיות, אני אומר לכם, לא בונים ככה זוגיות, זה סתם שטויות והבלים. סתם שטויות והבלים, וזה מתמכרים לזה, כי בסוף זה יותר נוח, יותר כלכלי, ולא צריך לחשוב, זה, קמים בבוקר בין הזמנים, יאללה בעלי, יאללה אשתי, בוא נלך טיול. שמים תיק, תאמין ומקל, ובוא נלך טיול. משתך עכשיו בהיריון, לך תזיז אותה עכשיו, ולך זה, ופה, הכל מסתבך, ואחרי שהילד נולד, כל יציאה מהבית, יציאת מצרים, וטיטולים, טירוף. טירוף שאנחנו מטריפים, זה הרבה יותר פשוט מה שהם... אז הם מתייחסים לזה כמו תיק, וכמו עול, וכמו איזה צ'קליסט. רגע, קודם כל, שנה נחיה, נהיה את הזוגיות שלנו. אחרי זה, נתחיל לחשוב על ילדים. זה לא עובד ככה, רבותיי, זה לא הופך זוגות יותר טובים, אני אומר לכם, מה זה? מה שקורה אחר כך, זה שאנשים לוקח זמן, ואם אישה לוקחת גלולות שנה, לא משנה מה יגידו לכם רופאי אנשים. בסוף, כשמכניסים, משחקים ההורמונים שנה שלמה ברצף, שהגוף יתנקד, לוקח זמן. ואז האישה רוצה להיכנס להיריון, והיא לא מבינה למה היא נכנסת להיריון. ואז מתחילה עצבים. ואז היא מתוסכלת. ואז היא מסתבכת. אז אני לא אומר, חכם עיניו בראשו, צריך לדעת איך. אבל בואו, לא יכול להיות. ברגע שזה גורף, אז אני אומר, זה כבר לא הגיוני. כשזה גורף, זה לא הגיוני. ומסתבר שאנשים... רגע. זוג סטודנטים, בסדר? אתם כבר, אתם עוד לא סטודנטים. מתחתנים עם מישהי שהיא עכשיו שנה ראשונה. היא יש לה עוד 4 שנים. אז מה יקרה? מה, עכשיו, עד סוף התואר הראשון הולדת? 4 שנים? לא. אז מה ההבדל? למה השנה הזאת? שנה שנייה יותר קל? מי אמר? שנה שלישית? לא, אי אפשר. בסדר, אם עכשיו... יש איזה מיקר, לא אומר, אבל אני אומר לכם, זה פשוט טירוף. וזה נובע מזה שבסוף, כשאני מסתכל על להקריב קורבן, אני מרגיש שלוקחים לי משהו. ולא היא. קורבן זה מתוך ההבנה שכדי להתקרב, אני צריך להרכיב את עצמי. קורבן זה ההבנה שכשאני מוותר על משהו, אני לא מפסיד, אני מרוויח. אני נפתח למשהו גדול יותר. נניח, עכשיו מדבר עם בן אדם, בדיאלוג. בא לי להגיד לו כמה מילים, אבל אני מחליט לשתוק כדי להקשיב לו. הקרבתי. בא לי לדבר, אני לא... מה יקרה? אני יותר גדול בסוף השיחה או יותר קטן? ברור שאני יותר גדול. כי אם אני מדבר, דיברתי את הדברים שלי, ואם אני מקשיב, תתווסף לי משהו כנראה. אז בשביל להתקרב, בשביל להיפתח, אני צריך להקריב. כן, אני בשביל שיהיה לי ילד, אני צריך לא לישון בלילה. זה בא ביחד. אני צריך אולי, הרי מה זה הסיפור של כלכלי? כלכלי זה רק סדרי עדיפויות. כשאדם אומר, אני לא רוצה עכשיו ילד כי זה לא מסתדר בכלכלית, זה אומר, אני לא רוצה לילד כי אני רוצה לשלם דלק. אני רוצה ללכת ולצאת פעם בשבוע למסעדה. כי ילד הוא לא... בטח בשנה הראשונה שלו, בטח עם האישה מניקה, אז אתה מוציא לטיטולים. כמה אתה מוציא לטיטולים? 400 שקל בחודש. ביטוח לרכב. אתה אומר, אני רוצה ביטוח לרכב, לא רוצה טיטולים. זה הסיפור. בסוף, כל שאלות הכלכלה במשפחה מגיעות כמעט תמיד לשאלות של מערכות איזונים וסדרי עדיפויות. אלא אם כן, בן אדם, הוא לא מכניס שקל ומוציא מלא כסף. אבל בן אדם פלוס מינוס.
מוציא. מה שהוא מכניס. עדיף שהוא יוציא שקל פחות ממה שהוא מכניס. שיהיה לו גם שקל באיזה תוכנית חיסכון. מדי פעם אדם רוצה, לא בגלל אסונות, אני אחסוך שאם יקרה לי משהו, למה שיקרה לך משהו? זו מחשבה פסימיסטית של המציאות. לא. אני רוצה פעם אחת כן ללכת עם אשתי לנופש. עושה לי תוכנית. ואחת לכמה זמן אני... זה כשאתה עוד לא עובד, כשאתה עובד, יש לך עונות השתלמות, קופות גמל, אחלה, מצוין. אז בסוף, ברוב המקרים, זה רק עניין של סדרי עדיפויות. אדם רוצה לגור בלב תל אביב, ושיהיה לו כבלים, טלוויזיה, ועיתון שידפוק לו בדלת כל יום, ולצאת עם אשתו פעם בשבוע למסעדה ולקנות מה שבא לו. נו מה, אז מה אתה רוצה שיהיה? גם 20,000 שקל לא יספיקו. עובדתית, יש משפחות שמתפרנסות ולא חסר להם כלום בבית. משפחה עם 4 ו-5 ילדים מ-7,000 שקל. חיות. מצוין. בסוף ברור שאתה לא יכול לעשות את עצמך חלק מהדברים. אבל בינינו, לכולנו, אנחנו לא יכולים לעשות חלק מהדברים. אין הבדל ביני לבין מישהו שמרוויח עכשיו 50,000 שקל בשנה, בחודש. גם הוא לא יכול לעשות עצמו לקנות יאכטה, בסדר? אז אני לא יכול לעשות עצמו לקנות, לא יודע מה, מה זה משנה? כולנו מוגבלים, יש לנו איזה מין איזה רצון לחיות כאילו בלי הגבלה. אין חיה כזאת. אין חיה כזאת בעולם. מי חי ככה בעולם? אין סיבה כלכלית לזוג צעיר לא להיות ילדים. לא אמרתי ברצף, לא אמרתי בלי הפסקה, לא אמרתי... אני מאוד מקל בעניינים האלה, בגישה. אבל בואו, קצת common sense. משהו איבדנו בטבעיות. לא לפני הרבה שנים, לפני 20 שנה, זוג היה בא אליי, אחרי חודשיים מהחתונה, שהאישה לא בהיריון, בלחץ. צריך להרגיע אותם, תקשיבו, הכל בסדר. סתם, בצורה טבעית, כן? אישה, איך זוג יודע אם הכל תקין אצלהם מבחינת פוריות? אם יש להם ילדים, אין להם ילדים. עכשיו, כל אחד מכן, בעיקרון, הוא לא יודע אם הוא יכול להביא ילדים או לא. הוא לא יודע, אין מושג, אין לכם מושג. לא עשיתם בדיקות. לא עושים בדיקות. רק אם שנה אחרי נישואים שרוצים להביא ילדים לעולם ולא נולדים ילדים, אז עושים בדיקות. אתה לא יכול לדעת. אז באופן אינטואיטיבי, כל אחד אמור להשתוקק שכבר יהיה לו אישור שהוא יכול להביא ילדים. אז אתה אמור לא לרצות לדחות את זה. יש בעיות, כן, זה לא שאנשים, כולם, יש אנשים לא עלינו, לא עליכם, אף אחד, כן, שמנסים שנים ארוכות, מוציאים על זה מאות אלפי שקלים, וכולי, ואולי נולד גם ילד, שניים. אלא שמה, שאנחנו לא מבינים מה זה קורבן. קורבן, אני לא קורבן של תנום דבר. אני לא מפסיד שום דבר, להפך, אני נפתח למשהו גדול. אני מקבל משהו שאני לא יכול בלי זה. בלי הקורבן אני לא אקבל אותו. זה נכון לזוגיות, שאתה מקריב דברים. נכון להורות. נכון למערכות יחסים בין בני אדם. בין אדם לחברו, אתה רוצה לזכות בחבר, אתה חייב להקריב. האמירה, אם הוא אוהב אותי, הוא יקבל אותי כמו שאני, אמירה טיפשית לחלוטין. אז אף אחד לא יקבל אותך. שער לבד עם עצמך. אתם מדמיינים שהאישה שלכם כאילו באה, ואללה, אוכל צהריים, לא הכנתי. למה? לא יודעת לבשל. אם אתה אוהב אותי, תקבל אותי כמו שאני. ויש שפה כזאת בעולם. אין דבר כזה. זה תורת הקורבנות. ועל זה אומרת לנו התורה, אדם כי יקריב מכם, אתה צריך להקריב את עצמך, את מה, את הבהמה. כי צריך לדעת, כל הבעיות שלנו עם עצמנו, לא לרצות להקריב, זה רק מהחלק הבהמי שבא.
רק מהגשמיות שלה. כי כשאני מתעלה למדרגה רוחנית, אז אין לי שום בעיה להעניק ולהשפיע ולוותר ולתת. כי אני מבין שאנחנו נשמה אחת בגופים מחולקים, ואני מבין שזה מחבר אותי לעולמות העליונים. כל התסביכים שלי שאני אוכל מול החבר שלי, מול אשתי, מול הילדים שלי, זה רק כשאני חי את הגשמיות שלי. כי הגשמיות היא אנוכית. אני רוצה לישון, אני רוצה לאכול, אני רוצה ביטחון כלכלי, אני רוצה שיהיה חם לי, שיהיה קר לי, אני רוצה שיהיה לי נחמד. רק שזה שמה, אז יש מאבקים, אז אני מרגיש שדרכו עליי, אז אני מרגיש שלקחו לי. אבל אם אני מצליח להקריב את הבהמה, אז אין לי בעיה. להפך, אני שמח, אני מתחבר, אני בהשפעה. הדוגמה, אני חושב, הכי הכי מופתית לזה. אז אני אסיים. זה אסתר המלכה. כשאנחנו מסיים את מגילת אסתר, אנחנו מסיים אותה בטעם מאוד חמוץ. באופן עקרוני, לא כל כך, כי בפועל בערב אנחנו רעבים, ובבוקר אנחנו עד הילדים של הדלק של אתמול בלילה, אז אנחנו לא שמים לב, אבל הסיום הוא סיום טרגדי. תדמיינו עצמכם, לא יודע, נצא לכם עוד פעם בהצגה, שנגמרת הצגה, מורידים את המסך, ואז מעלים, ואז כל השחקנים מגיעים מאחורי הקלעים ומשתחווים. מכירים את זה? אז במגילה, הסיום, מרדכי יהודי רצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודורש טוב לכל זרעו. הדגש על מרדכי, אסתר כאילו, תחשבו עצמכם, יש את ההצגה, מורידים את המסך, מעלים אותו, כל השחקנים מגיעים, ואסתר לא שם, אסתר נשארת מאחורי הקלעים. אסתר נשארת את אחשוורוש, שהוא איש רע, אכזרי. והיא נשארת שמה, היא מקריבה את עצמה לדורות, ואנחנו נפגוש אותה, מי שלומד תנ"ך, תפתחו ספר נחמיה, שזה ההמשך, זה כאילו ההפטרה של מגילת אסתר. ששם אנחנו פוגשים את דריווש, שהוא הבן שלה, הבן של אחשוורוש ואסתר, דריווש. יש כורש, אחשוורוש, כורש מתחיל את הצהרת כורש וזה לא מתקדם, ואז כאילו יש זום אין על שושן הבירה, שהיינו אמורים שהיהודים יעלו, וזה לא קורה. גם אחרי מגילת אסתר היהודים נשארים שם, וזה לא קורה. ואז שיש אחרי כורש, אחרי אחשוורוש, מגיע דריווש, ואז נחמיה רוצה לעלות לארץ, הוא רוצה כבר, בוא, תן לי אישור לעלות, תן לי אישור לכונן ממלכה, תן לי אישור להקים צבא, תן לי לחזור לארץ. והוא לא רוצה. זה טוב לו היהודים, זה בשושן, זה בחודש כסלב בשושן, כאן כתוב. הוא לא רוצה, ויש שם ממש מילים מקבילות מאוד מאוד בין אסתר לבין נחמיה, ממש מראים את כל ההגבלה. ואז אומרת, בכתוב בתנ"ך, בנחמיה, פרק ב', אני חושב, שהוא פונה אליו וכולי, ואז הוא נענה לו, אומר לו, יאללה, תלך. ואז יש, אבל מוסיפים שם עוד שלוש מילים. והשגל יושבת לידו, אצלו. זאת אומרת, הציור הוא כזה, נחמיה בא לדבר, יש את דריווש, ולידו יש פילגש. וחז"ל לא מבינים מה זה עושה פה בסיטואציה הזאת. מסבירים כל הפרשנים שזה הפילגש שלו, אז מה היא שמה? אומר המלבים, זה מלבים מפלט, תראו את זה שם. מי זאת הפילגש הזאת? הוא אומר, זאת אסתר המלכה, את האימא שלה. שמה קורה שמה? שדריווש לא רוצה לתת לנחמיה אישור, אז אסתר אומרת לו, תן לו. ואז אומר, יאללה, בשביל אימא, פרגן לה. אבל יש איזו שאלה, למה לקרוא לה בשם כזה מכוער? אה? מי? מה אני את סבתא שלו? למה לקרוא לה בשם כזה מכוער? אז המלבי לא אומר את זה, אני חושב שזה דבר מאוד פשוט. זה בא להדגיש איפה אסתר מונחה. היא באמת חיה שם 30 שנה אחרי מגילת אסתר, כשפחה נחרפת לאחשוורוש המלך השיקור, ובמקום, אחרי שאחשוורוש בעלה מת, יאללה, תלכי הביתה, תחזרי ליהודים, תשבי, לא יודע מה, תבלי את שארית חייך בבית אבות של יהודים, מושב זקנים של יהודים לפחות. לא, היא נשארת שם, יושבת ליד הבן שלה, כי היא מחכה לרגע הזה שהיא תוכל ללחוש לו על האוזן, תן ליהודים לעלות. כי אסתר מבינה למה היא נשארת מאחורי הקלעים במגילת אסתר בסוף. כי היא לא סיימה את התפקיד שלה.
התפקיד שלה היה לדאוג שהיהודים יעלו ושיהיה להם מישהו. וזה לא נגמר פה, כי אחשוורוש לא נותן להם, להפך, והוא נותן עליהם מס, אחשוורוש לא מותר עליהם. כן, היא מתחננת הרי, אחרי שהמן נהרג, יוסף תחנן לפניו, להעביר את גרעי, כאילו זה לא, אחשוורוש הוא לא פרייר. אז היא מבינה שלא גם התפקיד, אז היא נשארת מאחורי הקלעים. עשרות שנים קדימה, כולנו כבר הלכנו לשתות וחילקנו מנות ומשתה ושמחה, והיא תקועה שם. היא מקריבה את כל חייה כי יש לה שליחות. ורגע אחד, לדאוג שהבן שלה יאפשר לנחמיה לעלות לארץ בעקבותיו עם ישראל. בסדר, בסדר, נגמר, כאילו זה, בסדר. אבל הרעיון הוא שהיא מבינה שכדי להתקרב, היא לא במרכז, המשימה היא במרכז. היהוד הוא במרכז, כמו שאמר הרבי, אתה הולך ברחוב בלי דברי תורה, אז האבן שלו, מה אתה תומן? אם אני והרצון שלי וההתחשק שלי, אז אני לא מביא ילדים לעולם, אני לא עושה כלום. אני נשאר בתוך עצמי. זה כל תורת הקורבן. אדם כי יקריב מכם את הבהמה. הבהמיות שלנו, החלק הבהמי שבנו, הוא זה שלא מאפשר לנו. הוא נותן לו הרגשה שאנחנו מקריב, אנחנו מפסידים. לא. כשאתה מקריב, אתה מרוויח. אתה מרוויח להיפתח לעולם אחר, גדול יותר ממך. טוב, נעצור כאן. הזמן כבר קצר.